במהלך שנת 2017, עשרות רבות של חקלאים הגישו וקיבלו אישורים ראשוניים לחוות גידול של קנאביס רפואי. כמו כן, כמה עשרות גורמים בישראל גם קיבלו היתרים ראשוניים להקמת מפעלי יצור ולעסקים של הפצה ואחסנה של קנאביס רפואי. אותם גורמים, בין כאלה שקיבלו אישורים ראשוניים לגידול ובין כאלה שקיבלו אישורים ראשוניים ליצור, למדו עד מהרה לדעת שמכאן ועד לקבלת ההיתרים הסופיים להפעלת חוות גידול ולהפעלת מפעלי ייצור, הדרך ארוכה ורבה. תהליך הקמה של פרויקט בתחום הקנאביס הרפואי הוא תהליך ארוך, מורכב ויקר, שדורש עמידה בדרישות רגולטוריות שפורסמו על ידי היחידה לקנאביס רפואי במשרד הבריאות שמכונה היקר. כמו כן, מאחר וגידול קנאביס רפואי או יצור מוצרי קנאביס דורש התמחות ומקצועיות, אותם גורמים מקבלי אישורים ראשוניים נדרשים בדרך כלל להתקשר עם גורמי מקצוע שרכשו ניסיון וידע בתחום הקנאביס הרפואי. התקשרויות חוזיות עם המשקיעים שמעמידים את המימון, כמו גם עם גורמי המקצוע שנועדו לספק ייעוץ מקצועי, הן התקשרויות חוזיות מורכבות. שמעורבים בהם היבטים פיננסיים, היבטים תאגידיים, היבטים משפטיים, היבטים טכניים ועוד. חשוב להדגיש שתחום הקנאביס הרפואי בישראל מצוי עדיין בחיתוליו, וממשלת ישראל, נכון לתחילת 2018, עדיין לא התירה ייצוא של קנאביס רפואי מישראל לחו"ל. מרבית המיזמים בתחום הקנאביס הרפואי הם מיזמים מוכווני ייצוא ויש לזכור לכלול בהסכמי ההתקשרות בין הצדדים תנאים מטלים מתאימים בקשר לאישורי ייצוא ולרגולציות שיידרשו בהקשר לכך. לסיכום, אין ספק שהסדרת הרגולציה בישראל שמאפשרת הקמת חוות גידול ומפעלי ייצור בתחום הקנאביס הרפואי מספקת שפע של הזדמנויות לגורמים שקיבלו אישורים ראשוניים. עם זאת, מי שקיבל אישור ראשוני ומבקש לממש בפועל את המיזם, נדרש להיכרות מעמיקה עם הוראות הדין הרלוונטי והוראות הרגולציה, ולהיעזר בייעוץ מקצועי כדי לממש את הפוטנציאל הטמון בכך.